הרבה דליה מרקס. לפנינו נבואת פורענות גדולה שתבוא על מצרים. הנה אדוני רוכב על אב קל ובא מצרים, ונעו אלילי מצרים מפניו, ולבב מצרים ימס בקרבו. האל רוכב על ענן קל, תיאור יפהפה המאתגר מעט את הגישה שאין לו גוף ולא דמות הגוף, לעומת המצרים הרוכבים על סוסיהם. והוא ייצור בלבול וסכסוך בתוך מצרים. הים איפה הוא חכמך? שואל הנביא את פרעה. איפה המנהיגות שצציל מפני הקטסטרופה? הפרק מלא בתיאורים ציוריים ומעוררי פחד, ולקראת סופו נחמה קלה למצרים. ושבו עד ה' ונעתר להם ורפעם. אתמקד בביטוי אחד בפרקנו. ביום ההוא יהיה מצרים כנשים וחרד ופחד מפני תנופת יד ה' צבאות. לאורך הדורות, כשגברים רצו להעליב זה את זה, הם הביעו ספק בגבריות של זה שעומד מולם. אתה לא גבר, אתה נשי, בוא נראה אותך גבר, ויש כמובן גם ביטויים אחרים שמפאת כבודם של המאזינים לא נשמיע אותם כאן. לעתים דומה שהפחד הקמאי והמאיים ביותר של גברים הוא שיזלזלו בגבריות שלהם, שיחשבו שהם נשיים. וגם כאן, ביום ההוא יהיה מצרים כנשים. רוח הקרב והמלחמה תסור מהם, ובמקום זה וחרד ופחד. לעומת מצרים שיהיה קנשים, האלו אדוני צבאות. איזו תמונה נלעגת, המצרים כולם, אימת העולם העתיק על מרכבותיהם וסוסיהם, רועדים מפחד קנשים. אולם, האם אין עוד דרך לקרוא את הדברים האלו? האם הנבואה שמצרים יהיו קנשים היא דבר כל כך נורא? אולי זה תיקון ולא עונש? מה למעשה אנחנו יודעים על הנשים, הנשים הללו, נשות מצרים? אנו יודעים שהמילדות העבריות, כלומר המילדות של העבריות, לא נכנעו לפקודת השמד והמוות של פרעה, ופעלו בניגוד להוראתו להרוג את הילודים מקרב העבריים. אנו יודעים שאפילו בת פרעה פעלה בניגוד להוראתו של אביה, והצילה את משה התינוק. נערותיה שיתפו פעולה איתה. אנו יודעים ששררו יחסי שכנות תקינים, ואולי אפילו יחסים ידידותיים ממש, בין העבריות ובין המצריות, שהרי לקראת יציאת מצרים נאמר, ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. האמון של הנשים המצריות מרגש, הן לא לקחו בחשבון שהמטרה היא לקחת את החפצים האלה ולנצל, כמאמר התורה, וניצלתם את מצרים. הנשים המצריות מתוארות באופן חיובי דווקא בתנ״ך, לעומת הגברים. הן מגלות סולידריות עם הנשים העבריות, הן מחויבות לחיים יותר מאשר לפקודות המלך, הן מגלות נדיבות ורוחב לב ורוחב יד כלפי שכנותיהם. האם הנבואה ביום ההוא יהיה מצרים כנשים חייבת להיקרא כמשהו כל כך שלילי? אולי ניתן לקרוא את נבואת ישעיהו כאן כקריאה למצרים הלוחמניים והאגרסיביים להיות כנשים. או מה שאנחנו היינו אומרים היום, להתחבר לצד הנשי שלהם, ולו במעט? הדבר דומה בעיניי קצת לדברי האל על פנחס הכהן, לאחר שהרג את האיש מישראל שזינה עם, המדר... עם המדיינית. כך נאמר, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, זה במדבר כ"ה, האם ברית השלום היא פרס, או שמא עונש, או אולי כלי לתיקון הכהן, שכנאותו לאל הייתה כה רצחנית. וגם כאן, ברור לי שאין זה פשט הכתוב לקרוא את ביום ההוא יהיה מצרים כנשים כקריאה חיובית לתיקון, אבל אולי עלינו לחפש במקורותינו גם מסרים ממין זה, המבקשים מבט אחר, חומל יותר, אם תרצו, נשי יותר.